יושב בנוח על הכיסא, יושב בנוח, מוריד את המשקפיים, מרגיש את הגוף, נינוח ושלב על הכיסא, לוקח 3 נשימות עמוקות אל הבטן. עם כל נשימה ונשיפה, הגוף הופך יותר ויותר אפוי, יותר ויותר משוחרר. ואנחנו נעבור עם המחשבה על כל חלק וחלק בגוף שלך, ונרפא. כפות הרגליים רפויות, משוחררות מאוד. השוקיים רפואיים, משוחררים מאוד. כל אורך הרגליים רפואיים, משוחררים מאוד. אתה לוקח נשימה עמוקה אל הבטן התחתונה. כל רפוי, נינוח, משוחרר מאוד. לוקח נשימה עמוקה אל הבטן. מרגיש איך מערכת העיכול רפויה לגמרי. ללא מאמץ, משוחררת מאוד. השרעפת רחבה, רחבה. כל אזור בית החזה פרוס, רחב ונושם, משוחרר מאוד. הכתפיים שמוטות, הזרועות, כפות הידיים. ללא מאמץ, הכל רפוי ומשוחרר מאוד. אתה מרגיש איך הצוואר והעורף משוחררים לגמרי, רפואיים מאוד. הלסת שמוטה, כל אזור חלל הפנים רפוי, נינוח, משוחרר מאוד. הנספור עד 3, כל ספרה וספרה, אתה תיכנס להרפיה יותר ויותר עמוקה. 1, אתה רפוי ומשוחרר מאוד. 2, 3, אתה מדמיין עכשיו את נקודת אור האינסוף מעל הראש שלך. עם כל נשימה ונשיפה, האור הזה הולך וגדל, הולך וגדל, עד שהוא הופך להיות כמו שמש ענקית של אור. והאור הזה מתחיל לזרום ולמלא כל חלק וחלק בגוף שלך. אני אתן לך כמה שניות להרגיש את העוצמה, את האהבה של האור, כמו אור של שמש, זורם וממלא כל תא ותא בגוף שלך. עם כל נשימה ונשיפה, האור ממלא את הגוף, ויוצא מגבולות הגוף שלך, ממלא את כל השדה האנרגטי שלך. אתה מרגיש וחש איך האור הזוהר
ממלא כל תא ותא בגוף שלך ואת כל השדה האנרגטי שלך. ואני אבקש ממך עכשיו להתמקד באזור הלב, להרגיש חמימות, נעימות ורוגע בכל אזור בית החזה שלך. לצבוע בדמיון ובמחשבה את כל אזור הלב בצבע ורוד, ורוד כמו של רקפות. הוורוד ממגנט אלינו אהבה, ממגנט אלינו חיבה, חברויות, קרבה. אתה ממש מרגיש איך החמימות מתפשטת באזור בית החזה, מאחורה ומקדימה, ממלא כל תא ותא בחלק הזה של הגוף שלך. ובמצב הזה, שאתה מרגיש את אזור הלב, אתה חוזר בתוך הלב על משפט שנשאר חקוק בתוכך. אני מרשה לעצמי לקבל ולתת אהבה גדולה. אני מרשה לעצמי לתת ולקבל אהבה גדולה. אני מרשה לעצמי לקבל ולתת אהבה גדולה. אתה מרגיש את החמימות באזור הלב. אתה חווה חוויה של אהבה נעימה, של רוגע, שלווה. אתה מוגן לגמרי. אתה מוגן לגמרי. אתה מוגן לגמרי. אתה לוקח 3 נשימות עמוקות אל הבטן. מתחבר שוב במודעות אל אור האינסוף, אור שכל הזמן מלווה אותך. מזיז קלות את כפות הרגליים, מרגיש את הגב התחתון, מזיז קלות את הראש, לאט לאט בזמן שלך, פוקח עיניים.